חג פסחא עצוב עובר על העולם, הטקסים שבהם משתתפים בשגרה אלפים מתקיימים השנה ללא קהל, בלי קהילה. בכנסיות רבות הציבו הכמרים את תמונות המתפללים, אך כמה מהם יוכלו באמת לשוב לתפילות בשנה הבאה. רק אתמול רשמה בריטניה שיא 980 מתים ביום אחד. We never forget that behind this number, behind each one is a name, a loss, and a family that will never be the same again. וגם בשאר המדינות מניין המתים ממשיך לעלות. יותר מ-18,000 באיטליה, 12,000 מתים בצרפת, 16,000 בספרד. החדשות הטובות, בשלוש המדינות מדברים עכשיו על מגמת שיפור. En base a estas cifras, el incremento en el número de casos es hoy de un 3% respecto al día de ayer. Y podemos decir en este sentido que continuamos con la tendencia descendente que ya venimos observando y les vamos comunicando. אבל באחרות המצב רק מחמיר. כ-500 בני אדם מתו בבלגיה ביממה האחרונה. במדינה עם אוכלוסייה רק קצת יותר גדולה מישראל, אפשר רק לדמיין את תחושת האימה למשמע אמבולנסים שממלאים את בריסל. מדינות גוש האירו אומנם מגבשות עכשיו תוכנית חילוץ. The package we approved today is all of a size close to 4% of European GDP. אך רבים משוכנעים שאין בכך די. בארצות הברית צעדי החילוץ דווקא מסייעים, הבורסה בניו יורק רשמה עליות כפי שלא רשמה מאז 1974. הנשיא טראמפ מנסה לשכנע שהשיא כבר עבר. We're at the top of the hill, pretty sure we're at the top of the hill and now we're going downward. מניין המתים בארצות הברית עומד כבר על 19,000, רק אתמול יותר מ-2,000, יותר מחצי מיליון חולים מאומתים, עיקר הפגיעה באוכלוסיות העניות, שחורים והיספנים, רבים מהם מסיימים את חייהם בקבר אחים. The chronic burden of medical ills is likely to make people of color, especially, less resilient to the ravages of COVID-19, and is possibly, in fact, likely that the burden of social ills is also contributing. וירוס קורונה קטן הוא עכשיו המין השולט בעולם, קובע את סדר יומו של המין האנושי, גורם לבני האדם להסתתר מפני אויב בלתי נראה, גם למנהיגים. האמת היא שכך זה יימשך עוד כמה וכמה חודשים. This will be the new normal until a vaccine is developed. Lifting restrictions too quickly could lead to a deadly resurgence. The way down can be as dangerous as the way up if not managed properly. מנהיגי מדינות ניסו ביממה האחרונה להסביר בעדינות שאסטרטגיית יציאה היא מושג ארטילאי שאפשר אולי לדבר עליו, אבל רק מהבידוד. The National Coronavirus Command Council has decided to extend the nationwide lockdown. Abbiamo appena predisposto un nuovo DPCM con cui proroghiamo le misure restrittive sino al 3 maggio. אחרי 100,000 מתים, המין האנושי צריך למצוא בעיקר אסטרטגיות להחזיק מעמד, להמשיך להיות חיה חברתית גם בבידוד, להמשיך להתפלל גם בחג, להמשיך לשיר.